תגידו שלום להילי לואיס, עם השיער היפה. והחלק. והחלק. טבעי? טבעי. טבעי. כן, בלי פן. טוב, איזה כיף לך. טוב, את כמובן משחקת את ויקי מזגורי אימפריה, מה העניינים? מה קורה? הכל טוב. הכל טוב. בואי תראי קטע קטן שלך מהסדרה. יאללה. חשבתי הרבה הרבה אם לבוא אליך, גברת זגורי הנסיכה. בי? כי את הרי מתה על זה שמתחלפים אליך, אבל אני, אין לי על מה להתנצל. אנשים הם לא חופצים אבישג, ואחר בן אדם בוגר ואם הוא רוצה לאהוב אותי, אז זה לא עניינך בכלל. אני ממש לא מתכוונת. אני לא בשביל זה באתי. באתי כי אכפת לי ממנו, ואני אפילו קצת אוהבת אותו, וזה אמיתי שוג. כמה שזה לא מצחן בעינייך, זה אמיתי ואני דואגת לו. לא אכפת לי מה זה. אל תדברי. תקשיבי פעם אחת בחיים שלך. אוקיי, אז בעיקרון, את החברה הכי טובה של שוג, אבל בזמן האחרון אתן בקסח. אז מה מנצח? זוגיות או חברות? זה צריך לראות את ההמשך. אני לא יכולה להגיד. כלום? שוג ספוילר. לא. כמו שוג, אתן לא פלא שאתן חברות, גם לך יש פלא קטן בסדרה. נכון. מה המשפט שלך שמצטטים הכי הרבה? אני לא יודעת איזה משפט מצטטים הכי הרבה, אבל יצא לי לא מזמן להיות באיזה בר, ומי שזוהה אותי כוויקי, ואמר, וואו, אנחנו מחכים אותך, ויש הרבה משפטים שאנחנו אוהבים להגיד, אז אמרתי לו, בוא תן לי אחד. אז הוא אמר לי דווקא מהעונה הראשונה, שאני רואה את אביה, ואני אמרת לו, בוא נו אביה, איזה חתיך אתה, תגיד לי, כן, עכשיו אני רצה למקווה. אז זה דווקא משפט שאני מאוד אוהבת. אני אוהבת גם שכשאת אומרת אותו, את נכנסת לזה. כן, אני כבר נכנסת לזה. יש בך מין הוויקי? יש בי מין הוויקי, כן. האמת, הבאתי לוויקי הרבה דברים שקיימים בי. כהילי, הקצנתי, צבעתי, שיניתי, אבל כן, יש הרבה דברים. כמה סלפי עשית מאז שהתחיל הזגורי? באמת, גיליתי את הסלפי מאז הזגורי. ברחוב. עשיתי הרבה, כן, ברחוב. עדיין לא קלטתי מה הזווית המחמיאה לי, אבל לא נכון. סיפרו לי שהצרפתית שלך שוטפת לפחות כמו המרוקאית שלך. לא, הצרפתית שלי יותר טובה מהמרוקאית. האמת, המרוקאית שלי לא משהו. אי אפשר להבחין. אז... אבל הצרפתית, כן, גרתי שם 5 שנים, אז למדתי שם גם משחק. תגידי לי איך מגיעים לפלאפל. אוקיי. Alors, tu prends tout droit, tu prends à gauche, voilà, tu ouvres là-bas. Voilà. כל כך רחוק הפלאפל? לא, את הולכת ישר, פונה שמאלה, וזה שם, כאילו, תראי. אדיר, את מדברת מעולה. צרפתית שפה כזאת יפה. אוקיי. חוץ מהשאלות שלי, יש גם שאלות של הגולשים שלנו ושל העמוד של זגורי אימפריה. מוכנה? אני מוכנה. טוב, הגולש סהר 134 שואל, איך זה לשחק עם ישראל אטיאס, ואם זה לא מביך אותך, להצטלם בתחתונים וחזייה. אוקיי, הייתה לי הרגשה שישאלו את זה. קודם כל, ישראל אטיאס מדהים, היה לנו חיבור ממש מההתחלה, הרגשתי אותו מאוד בנוח. אני לא אשקר, אני כאילו כן הרגשתי קצת מבוכה בהתחלה, כשדעתי שאני עם חזייה ותחתונים. בחרתי אותם בקפידה. את בחרת מה תלבשי? כן, ביחד עם המלבישה כמובן, אבל נתנו לי את המילה האחרונה. כן, כזה לא שקוף מדי, לא חשוף כן, מדי. כן, זהו, לא תחרה, לא פה, שקצת זה. אז כן, בהתחלה היו חששות, אבל ברגע שאת נכנסת לסצנה ועוד עם ישראל, הרגשתי בנוח, וגם כל הצוות היה מדהים, אז פתאום את שוכחת לרגע שאת עם חזייה ותחתונים, ואת פשוט חיה את הרגע ומשחקת את הסצנה. אז אחר כך זרמתי, כאילו היה לי... ולצפות. לא חשבתי על זה. ולצפות בזה? חששתי מאוד, אם יראו פה צלוליטיס, אם פה קצת הוציא לי, אם פה קצת זה, אבל בעריכה עשו את זה כמו שצריך. פיקס. כן. אוקיי, מגולשת לירן בוזגלו, רוצה לדעת אם יש לך חבר, ואם כן, איך הוא מגיב? התחלתי לצאת עם מישהו, האמת, אבל בתקופת הצילומים הייתי רווקה, אז לא הייתה קנאה, לא היו איזה... לא, לא הייתה לי בעיה עם זה, זאת אומרת, לא, אף אחד לא הייתה בעיה. אנחנו עוברים לשאלון הקבוע שלנו, שבודק כמה טוב את שולטת בזגורית. שימי לב, כל תשובה נכונה, תקבלי כדור פלאפל. יש. מה זה? ואני לא יודעת להגיד את המילים טוב, ומי... אין בעיה, זה אומר גם אני לא כל כך, אבל... פאפה אג'ינה. פאפה אג'ינה, נראה לי חלשלוש אולי. טוב. כן. מה זה? אלש? אני בטוח לא אומרת את זה טוב. כן, אני... כן. על האיש. על האיש? על האיש, נראה לי. אם לא תצליחי, תפילי את האשמה עליי, שאני לא מבינה. אני פשוט לא מבינה מה את אומרת. הנה, בדיוק, אני אומרת. אז קצת קשה לי. התחלו סעדו. אני יודעת את זה, רגע. ואת אמרת את זה טוב גם, נראה לי. התחלו סעדו. שיפול לך מזל. טוב. יש. מעולה. פלאפל. מה זה בשלמה? בשלמה? שלום? בשלמה, אומרים לי באוזנייה, אני פשוט, שוב, אני מפילה אותך בשלום. חמודת, מבלבלת אותי, אני לא יכולה. הנה, בשלמה. בשלמה, שלום? בדיוק. יש. פלאפל, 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 מכאן ישר למילואים. עוד קילה, עוד קילה, עוד קילה. פלאפל וירטואלי, זה לא נחשב. כן, כן. אילי, תודה רבה שהגעת. תודה לך.